בפרקים הקודמים של החממה. הלו, מי זה? מי את? דניאל? אלה לי. מה זה המספר הזה? לא יודע, כתוב פה... נעמי. אתה התקבלת לחלל תנאי. אני אמשר אותך מכל פעילות בית ספרית עד הודעה חדשה, כולל נבחרת. זה לא גן, לואיס. מה שחשוב זה שתגלו מי מפעיל את רובי. מה קורה פה? רובי הזה. מה שמעניין אותי זה איך הוא הגיע כל כך מהר למערה אתמול בלילה. יש עוד מי שעובד בשבילה. מה? לא שמעתי. יש עוד משטאפ. אתה חייב להיזהר. אוקיי, אוקיי. זה יכול להיות כל אחד. כל אחת. אפילו אנשים שבחיים לא היית מאמין שזה הם. ניצחת. לא, את קלטת שלא משנה לאיפה המסתכלים מגיעים אליה? אני לא הייתי מתפלאת אם גם לאלונה יש לה קשר. טוב, דינה, קצת מתחיל להפחיד אותי כל הסיפור הזה. שיט. שיט, סרטי. לא, לא מטריד אותך מה קרה לך בראש שלך? בחורה נוסעת לחצי יום למחנה טניס, חוזרת בן אדם אחר. כל כך שמח שחזרתם להיות ביחד. אני ודניאל זה בכוכבים. בסוף תמיד הכל מסתדר לך, אה? מה? נראה לך הגיוני שככה נטלי התהפכה? מה זאת אומרת? לא יודע. שאל את אמא שלך, אולי היא תוכל להסביר לך. אמא שלי, מה להביא לזה? להזכיר לך את כל תיאוריות הקונספירציה שהיו לך עליה עד לא מזמן? שטויות, מה? זה היה מזמן, כבר שכחתי, אני מתה עליה. אישה מאוד חכמה. חבל שאתה לא מדבר איתה יותר. הודעתי למיקי סיוון שאני פורשת מהכתבות. מה? למה? אני לא יכולה יותר. טוב. עוד פרשת בשיא, אה? עברו 4 שבועות מאז הניתוח שלך. מה אתה אומר שנבדוק אם אתה כשיר לחזור אלינו? אני חוזר למגרש. היי, זה יופי, הגיע הזמן. מה אתה משחק אותה? אתה לא יודע שאני מושעה? מושעה ממה? מהנבחרת. איכשהו חברה שלך דאגה לסדר שישעו אותי בדיוק בזמן כדי שאתה תיכנס בהרכב במקומי. צירוף מקרים, אה? אני לא מאמינה שפעם היית הקפטן שלנו. תאמין לי. ואני יודע שוב, אל תדאגי. שנינו יודעים שמשהו מוזר קורה בחממה, נכון? אחרת לא היית בא לפה. עכשיו שנינו יחד בסיפור הזה עכשיו. אם אנחנו רוצים להבין מה קורה פה, אנחנו חייבים להתחיל לשתף פעולה. צודקת, טוב? את צודקת, משהו קורה מתחת לאף שלנו כאן בחממה, ואנחנו צריכים לברר מה. צריך לשמור על זה הכי בשושו, אבל לא? אלא לי, אני לא צוחק, אסור שידעו שאנחנו משתפים פעולה. אז שיהיה לנו בהצלחה. מה זה המקום הזה? ביקשת מקום שאף אחד לא נכנס אליו בחממה, נכון? אז הנה. שאתה גם מריח את זה? את הפורמלין? ברור. את מה? איך? פעם הייתה פה מעבדת ביולוגיה וכימיה. היום זה סתם מחסן שלא משמש אף אחד. למה? המקום רדוף או משהו כזה? האמת, יש מצב. בו! די, נו! מפגר. חשבתי שאת קשוחה או משהו. מה את מחפשת? את זה. עכשיו אפשר להתחיל לעבוד. רק היה פה טוש או משהו כזה. הנה. לא, כאילו צנצנות עם מעיים של עכברושים יש פה, אבל טוש מסכן אין. טוש כזה? אתה כאילו תמיד מסתובב עם טוש עליך? זה הקטע שלך? זה לא סתם טוש. קיבלתי את זה ממנהל הטכנולוגיות של גוגל. הוא בא לבקר כאן שנה שעברה. שוויצר. אל תזלזלי. זה פיתוח מיוחד נגד דליפת סודות של החברה. קחי, תכתבי עם זה משהו. אה, זה ממש כותב. תביא את זה עכשיו. בשביל מה? תביא רגע, נו, אל תהיי קטנת אמונה, תביא. קול. עכשיו החקירה מתחילה. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים, עשיתי מסיבה לכל החברים. כל החיים רציתי רק דבר אחד, והנה זה קורה ואני כל כך לבד. מול הכיתה עומק אפו מרוב אימה, רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפריד, הצעד הכי מפחיד.
כמו לקפוץ ממטוס באמצע הלילה, כמו לשחות באוקיינוס מרים ומישים, זה כמו לרוץ ולחשוב בתוך השבוערת, כמו לשיר בלי ליווי מול מיליון אנשים, זה צעד גדול שתי שלי. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהאימהות שלנו קשורות איכשהו, אבל לא ברור לנו עדיין איך. אנחנו גם יודעים שנטלי שינתה את היחס שלה לג'ודי. וגם שרוב הסיכויים שהיא לא הייתה בשום מחנה טניס. אנחנו גם יודעים שמרקוס לקח את הספר ריפנות מהספרייה, אבל זה יכול להיות גם סתם לא קשור. חוץ מזה אנחנו יודעים שאלונה עבדה בשביל רובי, ושיש מישהו שמפעיל את רובי. וגם אנחנו יודעים שרובי הלך לכיוון אימא שלך לפני שירו בו, אחרי שסימסנו לו. גם זה עדיין לא אומר לנו כלום. נכון. טוב. טוב, בואי נחשוב רגע בהיגיון. אמא שלך איננה, מאמא שלי אין סיכוי שנוציא שום דבר, אלונה איננה, רובי בקומה. נשארנו עם מרקוס. אוקיי. מרקוס הוא החוליה החלשה. אותו אנחנו צריכים לפצח. אוקיי, תכלס זה הכי הגיוני. מותק, ככה זה בנשארים. חושבים בהיגיון. נטפלים ישר לחוליה החלשה, אתה מתכוון. טוב. אז מה אנחנו יודעים בקשר למרקוס? מה נעשה איתו? הוא עובד כאן מאז שהמקום נפתח, נראה לי. כן, אבל חוץ מזה, יש לו משפחה? בן כמה הוא בכלל? אין לי מושג. למי יש? אולי אם נצליח להגיע לתיק האישי שלו. מגניב. אוקיי, איך עושים את זה? עליי. ומה אני בינתיים אעשה? אתה ארגני לנו משהו לאכול, למה אני רעב מת, אה? וחכי חצי דקה לפני שאת יצאת, שלא יראו אותנו יחד. ברור. תגידי, זה נכון מה ששמעתי? שחתכו לך את האייטם הקבוע של החממה? חתכו. אף אחד לא חתך, הבחורה השתפנה. מי, סופי? כן, התחילה לבכות שעשו עליה חרם או משהו כזה. לא הקשבתי. חבל, דווקא הייתי בטוחה שיש לה את זה. רגע, ממתי כתב הפלילי מתעניין בתחום שלי? האמת שיצא לי להציץ בזה, וראיתי דווקא משהו מעניין. מה? יש לך פה את הכתבה שלה? בטח. תרוצי קדימה. עוד. אוקיי, תעצרי, תחזרי אחורה. סיקו פאוז? את רואה אותה? מי זאת? דינה נבון. שדדה בנק באוגוסט האחרון. אני כיסיתי את המשפט שלה, כמובן שבסוף לא פרסמנו שום דבר, היות והיא קטינה. איך המשפט נגמר? שופט נוער שלח אותה לכלא. אתה בטוח שזאת היא? נראית לי די חופשייה. אני לא שוכח פרצופים. זה בטח שלא את זה. ובדקתי. שום חנינה על שמה לא התקבלה בשום מקום. מבחינת המערכת, היא אמורה להיות בכלא. גדי, אם אתה צודק, אז יש לנו פה וחד סיפור. בית ספר למנהיגים עוקף שלטון החוק. סיפור לא רע. אפילו יותר טוב מהבלוג של סופי, לא? תרגיע, יש לי משהו לספר לך. מה קרה? לא פה, בוא החוצה רגע. מה אתה מסתכל על בייני קרפד האלה? הכל בסדר איתך? כן, הכל בסדר. למה שואלת?
האמת, אני חייב לזוז. מה יש לך? סתם, אמא שלי. אמא שלך מחסוי. היו לה מטרידים. מטרידים, מי סלב. סיפור ארוך, תבנו אותך. זה לא הוגן, רון השם בדיוק באותה מידה. אני לא מבין, למה הוא ממשיך לשחק? כדאי לך להתרכז במה שאתה עשית לא בסדר. אלפי, ככל שתפנים את זה יותר מהר, ההשעיה שלך תיגמר יותר מהר. זה לא משנה, זה לא משנה. אני את המקום שלי בחמישייה כבר הפסדתי לדניאל. תשמע, האחיינית שלי השתגעה מזה שחזרת לשחק ופספסה את זה. נו, אז בואו ניתן לה פיצוי. איך קוראים לה? קורל. קורל, בטח. תגידי לקורל שהיא מוזמנת למשחק הבא שלנו, ושהיא תשב בשורה הראשונה. תקשיבי, תתעלף. זה הכל כמו בימים הטובים. באמת לדעת איך אתה מסתכל על עצמך במראה. אתה יודע שזה הכל מקינה, נכון? איך מישהו אמר לי פעם, ברגע שיפסיקו לקנא בך, אז תתחיל לדאוג. זה כל כך נכון. תגידי, אהובה, אני יכול לבקש ממך טובה קטנה? מעולה שהתקשרת. יש חדש? המשטפית? אני יודע מי זאת. משטפית? זאת מי שהיא? את יושבת? כי את לא מאמינה. נו. זאת אינה. אתה בטוח? גם אני לא עמדתי בהתחלה, אבל אני בטוח בזה, אוקיי? היא מתנהגת הכי מוזר שיש, אוקיי? היא מדברת בטלפון כל הזמן. אני תפסתי אותה מתגנבת למעבדה שלי, והשיא, שמעתי אותה מדברת עלייך עם מישהו. וואו. דינה. מוזר. כן, וזה לא הכל. איך שצלצלת, אז היא רצה שנדבר. על כנראה על משהו סודי לפי איך שהיא דיברה. מה לעשות? קודם כל תירגע. זה מה שהיא הייתה אומרת לי פעם. מה שכנראה קורה זה שהם ביקשו ממנה לגייס גם אותך. מה? מה לגייס אותי? למה אותי? היא רוצה לגייס אותי? למה? מישהו עם היכולות שלך זה נכס בשבילה. לא, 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 הם לא יכולים לגייס אותי. אני לא מרגיש טוב, אני לא יכול לעשות את זה. מה לעשות? איך אני מתחמק ממנה? אוקיי. קודם כל, אל תדע לדבר איתך לבד. ותמשיך לפקוח עיניים. אוקיי. באמת, מתי? אני במקומך הייתי בורחת. מה? למה לברוח? ממי לברוח? עוד שנייה עליך, מתי. מה? מי? זה? הקדימו את הטיול שנתי ולא ידעתי מזה? היי, טוב שאת פה. האמת שאני והשותף שלי די מתקדמים. אני עדיין לא קולטת שאת והוא ביחד בזה. גם אני לא. מה עם המפתח? אני עדיין עובדת על זה. האמת, רציתי להכניס גם את מתי לעניין, גם שיעזור לי, אבל אני פשוט לא יודעת מה עובר עליו. מה זאת אומרת? לא יודעת, אי אפשר לתקשר איתו בשיט. מוזר בקטע חדש. טוב, מתי זה לגמרי התחום שלך. יאללה, אני זזה. נדבר. תיק אצלי. הצלחת? אמרתי לאהוב... שאנחנו מכינים איזה סרט הפתעה להמולדת של מרקוס ואנחנו צריכים את התיק שלו. מה, איך אתה יודע מתי המולדת שלו? אין לי מושג, אבל גם לי. וואי, גם החיים קלים כשלשקר בה כל כך בקלות. אני חייב לנתק. מי דיברת? שלום גם לך. מי זה היה? וזה עניינך, כי? זה לא ענייני, אבל תקשיבי. אני מנסה כבר לא יודע כמה זמן לתפוס איתך שנייה. אני יודע, תפתח, אבל זה גם לא יקרה עכשיו. סורי, אני חייבת לעוף. רק שתדעי שאני שונא את המצב הזה בינינו. כן, אבל זה המצב, נכון? לא יאומן, הקייס של החסום. זה לא אמור להיות ככה? לא, אני בדרך כלל יודע לעקוף את ההבטחה שלהם. לא, זה משהו אחר. הקייס של דינה ספציפית הם החביאו טוב טוב. אתה לא יכול לפרוץ את זה? לא, אין מצב. אני לא ראיתי כזאת רמת הצפנה בחיים. מה אתה אומר לי בעצם? שאין לנו כלום? לצערי זה המצב. כל הקייס שלה בפנים. השוד, המשפט, הפסק דין. כמו שאת רואה, תיק חסום. סורי, מיקי. מה את עושה? או, טוב שסיימת את המקלחת באמת. שעה אני מחכה. מה נרטבת בכלל? ממטרות. מה עשת ליד ממטרות? עמדתי.
אתה מה זה מוזר היום? אני לא. טוב, ביי. מה ביי? אמרתי לך שאני צריכה לדבר איתך על משהו. אפשר? לא יודע, אני... מה שלך לא לדעת? אני טיפה עסוק, מאוד אפילו. נדבר אחרי זה. היי. מה? לא, לא, אני לא חושבת שסיפרתי לך. כשהגעתי ללונדון, על השבוע הראשון של הלימודים, אני הייתי צריכה לקרוא ספר של 300 עמודים, באנגלית כמובן, ולעשות על זה עבודה מול כל הכיתה, הרצאה וזה. שתבין שהדבר הכי ארוך שקראתי לפני זה באנגלית, זה היה פשוט רשימת של שירים מאחורי דיסק. אוקיי. לא משנה, בקיצור, באמת, לא ישנתי איזה 3 ימים, באמת. לקחתי מילון עברי-אנגלי ותרגמתי פשוט מילה במילה עד שסיימתי. וקיבלתי A, דרך אגב. יש לי תחושה שאת חותרת לאנשהו עם הסיפור הזה. אני לא אחת שמתארת שקשה. ואני לא מתכוונת לוותר עליך, יפתח. מימי. תקשיב לי, אוקיי? תקשיב. אני רואה אותך. אני מרגישה אותך. אני יודעת שהלב שלך לא איתי כרגע, אוקיי? אני יודעת שאתה... התאהבת באלה לי, אוקיי? אבל אני גם יודעת שאיתה זה לעכשיו. איתי זה לתמיד. אתה מבין את ההבדל, נכון? אני מבין שאת קצת מתחילה להפחיד אותי. זאת האמת, אין לך מה לפחד ממנה. את האמת שבאיזשהו מקום אני קצת מקנה בך שהכל כל כך ברור לך כל הזמן. בקנה. יש לך לקנה. מה נראה לך, שזה לא הורג אותי? זה קורע אותי לראות איך אתה מסתכל עליה. לפעמים אני באמת מצטערת שלא נתתי לה לטבוע. מה? לא, זה סתם מחשבה, זה סתם... מה אמרת? בצחוק. שאת מצטערת שלא נתת לשנינו לטבוע? אני דיברתי עליה, לא עליך. אבל אני הייתי איתה. בסדר, נו, זה סתם. אלא אם כן... למה אנחנו צריכים לדבר על זה עכשיו? רגע, רגע, את ראית אותה במים הרבה לפני שאני באתי, נכון? תגידי לי אם זה נכון. יפתח, די עם זה, טוב? די. את אמרת שאת לא מפחדת מהאמת, נכון? אז בואי, תגידי לי את האמת. את ראית אותה במים ולא ניגשת לעזור לה עד שאני באתי. כן או לא? לא, אני... את יודעת, אני ממש שמח שדיברנו. מה? פתאום גם לי הדברים נראים בהירים. תודה לך. יפתח, לאן אתה הולך אבל? תודה. את זה לא הולך לך את התמונות. יא. תראה. יפה. כן. טוב, זה שהם הכירו לא ממש נותן לנו הרבה. זה די ברור, לא? היא למדה כאן והוא עבד כאן. אוף. לא רק שאין פה שום דבר מעניין, הוא גם לא מראה את הפרצוף שלו בשום תמונה. שזה די מעניין, לא? מה? למה מרקוס לא מוכן להצטלם? כי הוא לא פוטוגני. טוב, זה ברור. ואולי יש עוד סיבה. אולי יש לו מה להסתיר. לא נגעתי בכלום, זה קרה לבד. החסימה הוסרה, איך זה יכול להיות? זה אומר ש? שיש לנו יותר מזל משכל. יש לך פה את כל הפרטים של דינה בחוץ עכשיו. תעתיק את זה מהר לדיסקון, כי לפני שמישהו עולה על זה. וואי, אני לא מאמינה. איזה סיפור, אתה קולט את הכוח של הלואיס הזה, איך הוא שלף אותה ככה מהכלא? אני הולכת לפתוח את המהדורה. מה זה? עכשיו שנייה, שאני מוגר פה, מבודד, בלי משפחה, בלי ילדים, אתה ראית אותו אי פעם יוצא מהחממה? בחיים לא. נוסע לאנשהו? לא. אוקיי. אז מי לא רוצה שיראו אותו? מי חייב להתחבק כל החיים שלו? אולי מישהו שמפחד ממשהו, מישהו שרוצה לברוח מאיפשהו. מאיפה? הוא הגיע לכאן ב-1988. תחפשי אסירים נמלטים, 1987-1988. די הרבה. אז תצמצמי את זה למקרים לא מפוענחים. וואלה.
הוא היה צריך להיות אז בן איזה 30, משהו כזה. קרלו שיינברג, חשוד ברצח, נמלט באופן בלתי מוסבר מכלא רימונים בפברואר 1988. תדעי לי רגע את התמונה. חכה רגע. תסדרי לי פה את השיער. תעשי פה מול. Stop there!